בשבוע שעבר התחלנו ללמוד תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה מ"ט. ובעזרת השם היום נמשיך קצת בתורה הזאת. נזכיר בקצרה מה שדיברנו שבוע שעבר ונמשיך. רבנו בתחילת התורה מביא מה שכתוב בעץ חיים, שזה הספר הגדול הכולל בעצם של רבנו הארי, שכולל את כל הקבלה, עץ חיים. הוא מביא מה שכתוב בתחילת העץ חיים, שסדר בריאת העולם הייתה באופן כזה שצמצם הקדוש ברוך הוא את האור, אור אינסוף לצדדים. דיברנו על זה שבוע שעבר, שבאמת דברים מאוד מאוד עמוקים יש במושג הזה, ואפשר לראות את זה וללמוד את זה בהרבה צדדים והרבה בחינות. אנחנו נדבר על נקודה אחת, נקודה פנימית של כל המהלך שנקרא בעצם סוד החלל הפנוי. הצמצום הראשון והחלל הפנוי, שזה מציאות בנשמות ישראל. באמת זה מציאות בכל הבריאה. רק אנחנו מדברים על נשמות ישראל, אבל המציאות הזאת היא בכל הבריאה. הבריאה וכל אדם נמצא במציאות של חסרון. בראש הדבר שתמיד חסר לנו. חסר לנו גם ברוחני וגם בגשמי. בגשמי זה פשוט לראות את זה. זה האוכל, האכילה שאנחנו אומרים. אדם לא יכול להתקיים בלי אכילה. ואנחנו רואים גם, מעניין האכילה, אנחנו גם יכולים ללמוד איך זה כל הזמן מתחדש החסרון. זאת אומרת שגם האדם יאכל את הארוחה הכי מסביעה והכי טובה, עוד כמה שעות הוא עוד פעם יהיה רעב. זאת אומרת, החסרון בבריאה בעצם הוא כל הזמן מתחדש. זה מבחינת הצד הגשמי. מבחינה רוחנית, נפשית, זה, אנחנו למעשה כל הזמן חסרים. במה אנחנו חסרים? בחיות, בשמחה, באושר, שלוות הנפש. העולם הרגשי שלנו כל פעם צריך גירויים, לבוא באיזשהו קשר ואיזשהו מגע, וכן הלאה. וכמו בגשמיות, גם ברוחניות, החסרון כל פעם מתעורר מחדש. לכאורה, למה הקדוש ברוך הוא ברא כך את העולם? אז רבנו פה אומר באופן כללי, כדי שהבריאה, ואנחנו אומרים בעיקר על עם ישראל, אז אנחנו נקבל את מלכותו. מדוע דווקא בדרך הזאת, בעצם הקדוש ברוך הוא, זה הדרך שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בעולם, בחיים, לקבל את מלכותו? מדוע זה דווקא הדרך שהקדוש ברוך הוא עשה את זה? וכיוון שברגע שאנחנו חסרים, אז אנחנו חייבים להשלים את החסרון הזה. ואז, אילו היה רק דרך אחת להשלים את החסרון, שזה דרך הקדושה, אז כולם היו עובדים את הקדוש ברוך הוא. לא היה מציאות של בחירה. אבל כל תכלית הבריאה שיהיה בחירה בין הטוב ובין הרע, כמו שידוע מחז"ל ומהרבה ספרים קדושים, ואז הקדוש ברוך הוא נתן בעולם גם עוד בעצם דרך וצינור של השפעה. וזה לעומת זה עשה אלוקים, וזה למעשה כל החיות שמגיעה אלינו דרך היצרה, דרך הסתרה אחת. ועכשיו אנחנו נמצאים במצב של חסרון, אנחנו חייבים להשלים את החסרון הזה, וממילא פה בעצם הקדוש ברוך הוא ברא את מציאות הבחירה. החסרון גורם שיהיה לנו בחירה. כי אם לאדם אין שום חסרון, אז זה לא שום עבודה. מי שנמצא בשלמות הטוב, לא חסר לו שום דבר, אז הוא נמצא במקום הזה. החסרון גורם שאנחנו נחפש, שאנחנו נלך לראות מי יכול להחיות אותנו, לשמח אותנו וכן הלאה, ואז יש את האפשרות לבחור בין הטוב ובין הרע. זה יסוד ראשון שקצת דיברנו על זה שבוע שעבר, שבשביל זה הבחירה בין הטוב, בין המציאות הבריאה על יסוד הבחירה. החידוש של העולם הזה, תודה רבה. החידוש של העולם הזה, של המציאות שלנו זה, שיש בתוכנו רצון מנוגד לרצון של הקדוש ברוך הוא. גם למלאכים וגם לנשמות בגן עדן יש איזה בחירה, איזה בחינה של בחירה. יש איזה, נקרא לזה אולי עבודה. יש עבודה. גם למלאכים יש עבודה, וגם לנשמות בגן עדן יש עבודה. אנחנו רואים שכמה וכמה מקרים בגמרא, שהגמרא מספרת שאפילו מלאכים טעו, ויש בית דין של מלאכים ונענשו גם. כך זה כתוב בגמרא, בכמה מקרים, בכמה סיפורים.
סיפורים יש על זה. אבל כמובן, שמה ההבדל בין מלאכים ונשמות בגן עדן למציאות שלנו, בוודאי שאין להם שום רצון שמתנגד לרצון של הקדוש ברוך הוא. מה שכן, אם כך, מה הבחירה שלהם או מה העבודה שלהם, הם יכולים לטעות מה שהם רוצה. יש כזה דבר שהמלאך יכול לטעות מה רצונו של הקדוש ברוך הוא. זה נקודת הבחירה של המלאכים. אצלנו, אנחנו גם יכולים לטעות מה שהם רוצה, אבל לנו יש נקודה שאין, זה נקודת חידוש העולם. יש אצלנו רצון מנוגד לרצון של הקדוש ברוך הוא, שלפעמים אדם יודע, השם רוצה כך, ואני לא מתנהג על פי מה שהוא רוצה. וזה הבחינה של נקודה של מרד בתוכנו. כמו שהזכרנו לפני חודשים, שיש מדרש, מדרש רבה, שאומר המדרש, שבשעה שהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון, אכלת מעץ הדעת שאשר ציוויתיך, לא תאכל ממנו. מה הוא אמר לו? אכלתי ואוכל עוד. לכאורה, זה מדרש פליאה, איזה חוצפה. לא רק שטעית, לא רק שעברת על רצון השם, על ציווי השם, אתה עוד אומר לקדוש ברוך הוא, אני הולך עוד לעשות את זה עוד הרבה פעמים. ודאי, אדם הראשון לא ענה מחוצפה, אדם הראשון ענה מאמת. אחרי שהוא חטא, אז הוא זיהה שעכשיו יש לו כבר רצון מנוגד, וייקח הרבה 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 שנים של עבודה עד שהוא יצליח לתקן את הרצון המנוגד. למעשה, זה למעשה נקודת חידוש העולם הזה. זה שיש לנו רצון מנוגד, ולכן העבודה שלנו זה העבודה הכי חשובה בבריאה, כי היא העבודה הכי קשה בבריאה. מובא בספרים הקדושים שאת הסוד הזה, שבעצם חסרוננו, שאנחנו יש לנו רצון מנוגד, זהו מעלתנו. כי זה בעצם יוצר את המציאות של העבודה הכי קשה. ולמעלה בשמיים זה הכל הולך לפי הקושי של העבודה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הרבה מפרשים מסבירים על היסוד הזה, שבשעה ידוע, שבשעה שמשה עלה לקבל את התורה, אמרו המלאכים, מה פתאום לתת את התורה לבני אדם? מה הקשר לתורה? כמובן שהשאלה שלהם לא הייתה על פשט התורה, כי הם לא שאלו על בשר וחלב, אין אצלהם בשר וחלב, אין אצלהם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. הם שאלו על הרוחניות של התורה, על הסודות של התורה. הם אמרו, למה שבני אדם מגושמים עם יצרה, יקבלו בעצם גם את החלק של סודות התורה. והרבה מפרשים מביאים את זה, שהחידוש של הבריאה, שדווקא פה, דווקא בגלל העבודה הקשה שלנו, התורה הכי גבוהה יכולה להתגלות. כי כל מלחמה כנגד הרצון המנוגד, היא עושה בעצם את הפעולה ואת הרושם הכי גדול בעולם, גם בעולמות הרוחניים. אז זה למעשה החידוש של העולם, כך השם רצה. השם רצה שיהיה את הבריאה באופן כזה, וכל זה, כמו שחזל אומרים, שלא יהיה נעמה דחיסופה. שכל זה שאנחנו נזכה למה שנזכה אחרי 120 שנה, שזה לאין סוף זמן, אז אנחנו נזכה את זה כתוצאה מעמל ועבודה בעולם הזה. זה היה רצונו של הקדוש ברוך הוא. זה יסוד ראשון שרבנו אומר פה. בהמשך רבנו אומר, והוא בתוך החלל הפנוי ברא את העולמות. עכשיו אנחנו אומרים שהחלל הפנוי זה בתוכנו. זאת אומרת, בתוכנו נבראים עולמות. אז אומר רבנו, מה זה העולמות? מה הכוונה? שרבנו אומר, רבנו ארי, כותב שבתוך החלל הפנוי נבראו עולמות, יש גם בחינה כפשוטו, שבאמת נבראו עולמות, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ועולמות של מלאכים וכן הלאה. אבל יש גם פירוש, הרי אמרנו שבעצם כל, זה כתוב הרבה בספרים, שכל מה שקורה בעולמות זה קורה בכל אחד מאיתנו. אז בתוכנו יש חלל פנוי. אז אם כך, יש גם עולמות שנבראים בתוכנו. מה הם העולמות שנבראים בתוכנו? אז רבנו אומר, העולמות זה המידות. מה הכוונה? מה רבנו מתכוון המידות? כמובן שהכוונה שהעיקר בעצם, בהמשך רבנו מאוד מחדד את זה ומדגיש את הנקודה הזאת. עיקר שלמות קבלת מלכות השם זה תיקון המידות. זאת אומרת שאדם יכול, לקיים את התורה ואת המצוות, אבל הוא לא חייב לקיים את זה עם מידות טובות.
יכול, אדם יכול להיות כעסן ועדיין לשמור שבת, זה לא סותר, רק תשתדל את ה, מה שנשבר שאתה זורק על הקיר, תשתדל לעשות את זה ביום שישי, כי אסור לשבור בשבת. בסדר, אז נדרש מאדם לא לשבור כלים בשבת, אבל לא לכעוס, לא לצעוק על האישה ועל הילדים, זה כתוב בהלכות שבת, כתוב את זה? זה לא כתוב בהלכות שבת, זה לא בעל המתת מלאכות של השבת, או אולי, בוא נגיד שזה אפשר להבין שזה לא טוב לכעוס, אבל להתגאות? לא הרבה, קצת להתגאות, קצת להרגיש שאני יותר טוב מהשני. אז כל העבודה, הקבלת מלכות השם בפנימיות ובשלמות זה תיקון המידות. לכן רבנו אומר פה, נשאר חלל פנוי, ובתוך החלל הפנוי ברא הקדוש ברוך הוא את העולמות, והן הן מידותיו, והלב הוא הצייר של המידות, היינו החוכמה שבלב. אז זה קצת צריך להתבונן, מה רבנו מתכוון, למה רבנו, מה זה הלשון, המשל, הלב הוא הצייר של המידות. ורבנו מרמז פה על נקודה מאוד עמוקה. אנחנו יכולים לחשוב על מידות טובות. אדם יכול להבין, אדם ברוך השם מתחזק, יש לו יראת שמיים, הוא קורא ולומד ספרי מוסר, והוא מבין, יש מידות טובות, יש מידות לא טובות. הוא יכול גם להיות מאוד חכם בהבנה של התורה הזאת, של מה זה טוב ומה זה לא טוב במידות. אבל מה רבנו אומר, הלב הוא הצייר של המידות. העיקר, ודאי שחשוב מאוד לדעת, ודאי שזה חשוב לדעת מה טוב ומה רע, מה האמת ומה שקר, אבל זה רק ההתחלה של העבודה. העיקר זה לצייר את המידות הטובות בלב, זאת אומרת לקנות אותם בלב. רבנו משתמש בלשון צייר, הלב הוא הצייר של המידות. זה כמובן שרבנו אומר פה לשון משל, אבל מה רבנו בעצם, מה עומק הדבר? אנחנו יכולים לחשוב בשתי דוגמאות, צייר או רוצה, מתכנן לצייר איזה ציור. לפני שהוא מתחיל לצייר את הציור, במחשבה שלו הציור כבר קיים, כי הוא הולך על פי איזושהי מחשבה מסוימת, על פי איזה דרך מסוימת. אז יש מצב שהציור הזה קיים בשתי מימדים, נקרא לזה ככה, שני מישורים. אחד הציור הזה קיים במחשבה של הצייר, ואחד הציור קיים בפועל אחרי שהוא צייר. יש הבדל בין הבחינה הראשונה לבחינה השנייה, בין זה שהציור נמצא במחשבה שלו לבין זה שהוא צייר את הציור? ודאי, זה שתי דברים אחרים לגמרי. פה אף אחד לא יכול לראות את הציור, וכל העניין זה להוציא מן הכוח אל הפועל את הרצון שלו לצייר. ניקח עוד דוגמה בעניין הזה. ארכיטקט מאוד גדול החליט לבנות איזה בית בשבילו, משהו שיענה לו על כל הצרכים שלו. לפני שהוא מתחיל לבנות את הבית, הבית נמצא במחשבה שלו. אחר כך הוא גם יעלה את זה על תרשים, על רישום. אבל לפני זה, קודם כל, איפה זה נמצא בעצם הבית? במחשבה שלו. הוא עבד, לקח שנה שלמה, בנה את הבית. בואו ננסה לחשוב, האם הבית שהיה במחשבה שלו והבית שנמצא עכשיו בפועל זה אותו דבר? ברור שלא. אם הוא רוצה להיכנס לנוח בבית שבמחשבה שלו, הוא לא ימצא שום מקום לנוח. זה עדיין לא במציאות הבית שבמחשבה. הדרך להגיע לבית הממשי, זה דרך זה שהוא יחשוב את הבית, ירצה ויחשוב את הבית. אבל לפני זה, הכל זה במחשבה. ודאי שאין, זאת אומרת, העיקר חסר כל עוד לא בנה את הבית. זה מה שרבנו מרמז פה, דבר נפלא מאוד. תודה רבה. רבנו מרמז פה דבר נפלא מאוד. רבנו אומר, הלב הוא הצייר של המידות. פירוש הדבר, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו יכולים לחשוב על מידות טובות. אנחנו יכולים לחשוב על מידות טובות. אנחנו גם יכולים לרצות את המידות הטובות. אבל מה העיקר השלמות? זה שזה יאיר ויצטייר בלב שלנו. זאת אומרת ש... אנחנו יכולים להבין שמידת הכעס, הגאווה, הקנאה, זה מידות לא טובות. אבל צריך לדעת, בשלב הזה זה עדיין במחשבה שלנו. עד שלא וידעת היום השיבות האלה בבך, כי השם האלוקים, עדיין ודאי שחסר מאוד מאוד בכל השלמות. כמו שבית במחשבה זה לא בית במעשה. כך זה גם בקניין המידות. כל העבודה שלנו בעולם הזה זה לקנות, בבחינה הזאת, זה לקנות את המידות הטובות. כמובן שצריך ללכת בדרכי התורה ויראת שמיים, אבל התורה, מתי בעצם התורה מגיעה לשלמות? לשלמות, זאת אומרת, האמונה, ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא, מתי זה מגיע לשלמות? ככל שאנחנו זוכים לקנות יותר ויותר מידות טובות. וציינו קודם את העניין של כעס, כי חז"ל אומרים,
שקה זה בחינת עבודה זרה. העניין של הקה זה בחינה של עבודה זרה. כמה קה... זה לא קל לא לכעוס, כולנו יודעים שזה לא המשימה הכי קלה בעולם, לא לכעוס, אבל הצדיקים, ככל שהם היו עולים יותר ויותר, זה, הנקודה של הכעס היה להם פחד עצום, כאילו מהעבירה הכי חמורה בעולם. וככל שהם עלו במדרגות רוחניות, כך הם ביטלו בתוכם את מידת הכעס. עד שרבנו, שהיה בארץ ישראל, וידוע שהוא זכה ל... מדרגות מאוד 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 גבוהות שהיה בארץ ישראל, עד כדי כך שהוא אמר שכל התורה שאמרתי לפני ארץ ישראל זה נקרא פסולת ביחס למה שהשגתי בארץ ישראל. ככה רבנו קרא לזה. וכשרבנו רצה לחדד, להדגיש מה הוא השיג בארץ ישראל, מה הוא אמר, כשהוא חזר, מה הוא אמר? הוא אמר, אז הוא אמר ככה, הוא אמר, זה ערך הפעמים כן, אבל הוא אמר בלשון הזאת, הוא אמר, אפילו יעשה לי האדם את כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו לא כחוט השערה. ודיבורים של צדיקים הם דיבורי אמת. זאת אומרת, הקנייה בעצם, רבנו שרצה לגלות לנו משהו, קצת לתת לנו להבין, מה הוא השיג בארץ ישראל, מה הוא אמר? שום כעס בעולם. אפילו יעשה לי אדם כל הרעות שבעולם, לא אקפיד עליו אפילו כחוט השערה. בכל זה, זה מה שרבן אומר פה, כי העיקר זה לצייר את המידות בתוך הלב. הכוונה, זה לשון משל. לצייר בלב, הכוונה זה לקנות, את המידות. ואז רבן אומר, ובלב יש טוב ויש רע, יצר טוב ויצר רע שבלב, והיצר הטוב זה מידות טובות, היצר רע זה מידות לא טובות. כמו שאמרנו, זה הכעס, הקפדה. בתוך זה גם נמצא העניין של תאוות מיותרות של העולם הזה. כי על פי התורה, התורה לא לימדה אותנו ולא מנהיגה אותנו בפרישות מגשמיות העולם. זה לא התורה, זה לא דרך התורה. אלא באמת התורה נתנה לנו תפקיד יותר קשה. יותר קשה מלפרוש, כי כשאדם יש לו איזה תאווה והוא פורש ממנה, זה יכול להטריד אותו יום, יומיים, שלושה, שבוע, שבועיים, אחרי זה בן אדם שוכח לגמרי מהתאווה, אתה צריך לדעת. לפני הרבה שנים היה איזו שיטת רפואה של שלושה שבועות, אפילו קצת יותר, רק לשתות מים. היה איזה רופא, וזה היה בפיקוח, עשו את זה ביחד. אז ידיד שלי עשה את זה, הוא אמר לי, אתה יודע, ביום השלישי כבר לא יכולתי אפילו לחשוב שאני רוצה לאכול. הוא אומר, האכילה כבר דחתה אותי. פתאום אדם רואה, אדם יכול לראות שהוא בכלל לא צריך את התאוות של העולם הזה. הפרישות היא משכיחה מהאדם, בשלב מסוים היא משכיחה מהאדם בכלל את הרצונות של העולם הזה. באמת, התורה טובעת מאיתנו מדבר יותר קשה. לא לבטל את הגשמיות של העולם, אלא לשלוט על הגשמיות של העולם. וזה הרבה יותר קשה. זאת אומרת, אם אדם מחליט שהוא לא יאכל לעולם יותר שניצל, והוא אוהב שניצלים, הוא מאוד אוהב שניצלים. אחרי שבוע הוא שוכח בכלל מהשניצלים, אין שום בעיה. אבל אם הוא מאוד מאוד אוהב שניצלים, בכל יום אומרים לו, אתה אוכל רק חצי שניצל. וברגע שהוא מגיע לחצי של השניצל, הוא כל כולו רק רוצה, הוא רואה שבסיר יש כמה שניצלים מיותרים, הוא רוצה בעל תשחית, הוא רק רוצה לפחות עוד חצי. הוא היה רגיל ל3-4 שניצלים בסעודה. בעצם מה הקושי? הקושי הוא שהוא אוכל חצי שניצל ואומרים לו די, תפסיק. זה נקרא לשלוט על התאוות של העולם הזה, זה הרבה יותר קשה מאשר לפרוש. אז זה היצרים, זה מבחינת התאוות, היצר הטוב והיצר רע שבליבנו. עכשיו נתבונן בנקודה הזאת בעוד איזשהו בחינה, קצת על פי דרך הקבלה והחסידות, אבל בעוד שנראה מה הלכה למעשה. ידוע שכל העולם מונהג על ידי 10 הספירות, כמו שכתוב בכל הספרים הקדושים. וגם מובא שהאדם בעצם, אנחנו בעצמנו בנויים מכל 10 ספירות. זאת אומרת, כל הספירות זה בעצם כוחות ומידות רוחניות שמאירות בתוכנו. זה החיות של האדם, בעצם זה תמיד נובע מה10 ספירות. כגון, אם עכשיו נפתח לאדם משהו עמוק במחשבה והוא מתבונן, אז מה מאיר לו כרגע? ספירת החוכמה. אם הוא, לדוגמה עכשיו, מבין דבר מתוך דבר, זאת אומרת, הוא למד איזה יסוד, והוא מבין מזה מכמה מקומות, ומתחיל להסיק מסקנות, זה יקרא בינה. אדם רוצה לעשות חסד, אז זה מתעורר בתוכו הרצון להיטיב עם הזולת, לעזור, זה אור החסד. וכן הלאה, כל מידה ומידה.
אבל מובא בספרים הקדושים שהעיקר זה לתקן את מידת האמצע. מידת האמצע זה למעשה, יש מספר ספירות שהן נקראות קו האמצע, שזה כתר דעת, תפארת, יסוד ומלכות. זה נקרא קו האמצע. בעיקר העבודה שלנו זה למעשה לתקן את כל המידות שלנו שיהיו בקו האמצע. בכללות, מה זה הכוונה בקו האמצע? לא נוטים לימין ולא נוטים לשמאל. הכוונה שאנחנו מתנהגים במידות לפי המחשבה והדעת שלנו, והמחשבה והדעת שלנו זה מהתורה. אנחנו מתנהגים בזה לפי התורה. ובאמת, כמו שאמרנו, זה היה בעצם הדבר הכי קשה. עכשיו נראה קצת, בכל ספירה וספירה יש עבודה מצד עצמה, עבודה מצד עצמה, איך בעצם לתקן את המקום. נתחיל מהיסוד, נלך מלמטה למעלה, נדלג לרגע לעבודה של המלכות. קודם כל זה העניין של היסוד. העבודה של היסוד למעשה, היסוד זה המקום שבו אנחנו מתקשרים עם גשמיות העולם. וממילא, במקום שאנחנו מתקשרים, הכוונה רוצים את הגשמיות של העולם, זה, בעיקר זה תאווה, אכילה ושתייה, והתאווה הידועה, זה בעיקר העבודה ביסוד. וכמו שאמרנו קודם, הנקודה היא לא לבטל, אלא לקו האמצע. קו האמצע זאת אומרת, אנחנו אוכלים וחיים על פי מה שהתורה אומרת לנו, פי מה שהתורה מלמדת אותנו. וגם בזה, כמובן יש חיצוניות ופנימיות. חיצוניות זה קודם כל שאנחנו מקיימים את ההלכה. זאת אומרת, ברגע שאדם אוכל שניצל של הבדץ, מברך על זה שהכל נהיה בדברו, ויברך על זה גם בעזרת השם ברכה אחרונה, הוא כבר קיים במידה חיצונית את ההלכה. ורבנו כותב במקום אחר, רבנו אומר, יש על זה שכר. זה שאדם חי על פי התורה זה כבר יש שכר. אבל עדיין הוא יכול לאכול 10 שניצלים. זה אין, לא כתוב בתורה שאסור לאכול 10 שניצלים. זה לא משנה, הוא ירגיש לא טוב אולי אחר כך, זה יותר מדי. אבל הוא אומר, אני לא מתייאש, לאט לאט אני אתרגל לאכול, אני ארגיל את עצמי, לאכול עוד ועוד. פה הוא אוכל על פי ההלכה, אבל הוא אוכל עם תאווה. העבודה הפנימית זה לשלוט על התאווה. לא התאווה תשלוט עלינו, אנחנו שולטים על התאווה. כמובן שהניסיון הכי גדול של האדם בעולם זה בעניין של התאווה הידועה. שם זה העבודה הכי קשה. לכן עיקר תיקון היסוד נקרא על השם זה, על שם התאווה הידועה. למרות שבאמת תיקון היסוד בכללות הוא לאו דווקא לתאווה הידועה. זה הולך למעשה על כל התאוות של העולם הזה. אנחנו צריכים להניג את התאוות ולא שהתאוות יניגו אותנו. זה זאת שאנחנו נראה, יש כאלה למשל שרואים, סיפרו לי, ככה אמרו לי, יש כאלה שמאוד אוהבים שוקולד. עכשיו יש בכלל חברות מאוד זה, במקום אליט, יש חברות מאוד איכותיות. בעולם. אז הם מספרים לי שלפעמים הם עוצמים את העיניים, הם ממש רואים חבילות שוקולד מרחפות באוויר. זה, מאיפה זה בא? זה מההשתוקקות של הנפש. אז אדם מדמיין כבר, הוא כבר מדמיין את זה. וכמובן, מכאן אידך זיל גמור, כמו שאומרים. מכאן נבין למה הכוונה שהתאווה בעצם מניגה את האדם, ולא האדם מניג את התאווה שלו. כל זה, זה בחינת תיקון היסוד, וביסוד עיקר העבודה זה בעניין של תאוות העולם הזה, זה בתאוות הגשמיות. מעל התאווה יש את התפארת. התפארת מובא, גם רבי נוערי כותב את זה ועוד ספרים, שהתפארת היא כנגד הלב. ובאמת, לתקן את התפארת, שזה העמידה שבלב, זה יותר קשה אפילו מהתיקון של התאוות. זה, מה זה? זה השליטה על העולם הרגשי, ולא שהעולם הרגשי ישלוט עלינו. פירוש הדבר, הרגשות, יש רגשות חיוביים, טובים, אמיתיים, שבאים כולם מצד הקדושה, אהבה, חמלה, רחמים, סליחה, להכיל את השני, סבלנות, ודאי שזה מידות טובות. גם שם צריך, גם במידות הטובות, צריך להתנהג איתם במידה הנכונה של המידות. פירוש הדבר שאם אדם, למשל, יכול להגיע למצב, ולפעמים, בפרט שאנשים שקרובים אלינו, וקורא חלילה, חס ושלום, קורא להם משהו, אנחנו מתמלאים מתוך האהבה, מתוך הרחמים, שזה טוב. אהבה ורחמים זה מידות טובות, אבל לפעמים הן מציפות אותנו בכזאת הצפה שבעצם הן מפילות אותנו. זאת אומרת, אנחנו רואים שאפילו פה יש עניין
שיהיה מידה נכונה של של המידות. למעשה היום עיקר העבודה של הדור שלנו זה תיקון לתפארת, אפילו יותר מהיסוד. למרות שהרבה פעמים אנחנו מסתכלים על העולם, על עצמנו, אנחנו אומרים, העבודה הכי קשה זה בתיקון התאוות של הגשמיות. אבל באמת, יותר קשה זה תיקון העולם הרגשי שלנו. כי הטלטלות בעולם הרגשי היום הן מאוד מאוד עוצמתיות. מאוד חזקות העניין של הטלטלות בעולם הגשמי, הרגשי. וכמו שאמר לי בחור, אמר לי, יותר אני סובל, הוא אמר לי ככה, הוא אמר את זה באמצע שיעור בתל אביב, עם פתיחות גדולה. הוא אמר לי, תדע למה אני, הוא אמר לי, למה אני הולך לתאוות? אני לא רוצה את התאוות, חסר לי אהבה. וזה נקודה נכונה, זה נקודה אמיתית, הנקודה הזאת. שההתמודדות שלנו בעולם הרגשי שלנו הוא מאוד מאוד זה. מאוד מאוד קשה, ההתמודדות בעולם הרגשי. ויש כמובן קשר בין התפארת ובין היסוד. פירוש הדבר, התאוות מעוררות בעיות רגשיות, בעיות רגשיות מעוררות את התאוות. אבא תליה, זה תלוי זה בזה. כמו שפעם סיפרנו, לפני שנים, אפילו הרבה שנים, היה איזה מחקר, למה יש כזה מחלה של אכילה יתרה. אתם אנחנו יודעים, זה דבר מאוד לא פשוט, האכילה יתרה. למה יש את המצב הזה? אז זה מאוד מעניין, זה מחקר שקראתי לפני הרבה שנים. אז הם הגיעו למסקנה שהבולמוס של האכילה יתרה זה בגלל שאדם סובל מחסרון אהבה. שימו לב, זה בכלל מה הקשר בין האהבה לבין התאוות אכילה, אבל פה זה מגלה את הקשר בין התפארת ליסוד, בין העולם הרגשי לבעצם לעולם של התאווה הגשמית. זה משפיע הדדית אחד על השני, ופה הרבה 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 התבוננות בזה. עכשיו, אם נגענו בנקודה הזאת, קצת נראה את זה בעוד היבט. העניין של ההתמודדות זה מובא בספרים הקדושים, שזה נקודה מאוד עמוקה, הנקודה של ההתמודדות. ובדור שלנו למעשה כמעט כל מה שאנחנו אומרים זה קשור לעניין הזה, שחסר לאדם, אדם מרגיש שהוא חסר לו משהו. עכשיו, מה בעצם המקור, למה חסר ומה חסר גם? בעיקר חסר שלוש נקודות בלב שלנו, חסר שלוש נקודות. אחד זה שמחה, אהבה והערכה. אנחנו מאוד מאוד, בלב, בעולם שלנו הפנימי, אנחנו מאוד זקוקים לשלוש נקודות האלה. שזה אהבה, שמחה והערכה. וזה היום, זה כבר בגבול כבר של מצוקות נפש, כשלא מקבלים את שזה חסר בדבר הזה. מדוע זה כל כך חריף וכל כך חזק? מה השורש של זה? בספרי המקובלים כתוב יסוד מאוד עמוק בדבר הזה. לפני שהנשמה באה לעולם, הנשמה הייתה במקום שהיא קיבלה בשלמות אהבה, שמחה והערכה. שם הנשמה מרגישה את החשיבות שלה ואת כמה מעריכים אותה. שמחה, ודאי עוז וחדווה במקומו לא שייך, לא חסר. וגם זה גילוי של אהבה עצום. לכן כל העניין שאדם בא לעולם זה בזמן העיבור, אז הנשמה של התינוק נמצאת בין פה ובין שם. אז היא עוד לא מבינה לאן היא הולכת. היא עוד לא התחילה לקלוט לאן היא מגיעה. אבל ברגע שהוא יוצא לאוויר העולם, מיד הנשמה של התינוק מבינה לאן היא באה. מה היא עושה, מה היא מתחילה לעשות? ישר היא מתחילה לבכות. ואחר כך כל החיים בוכים. את הבכייה הזאת אנחנו רק למדנו שזה יהיה בצורות מסוימות שלא יהיה קשה, שיוכלו להכיל אותנו. אז אנחנו בוכים רק באופנים מסוימים, בזמנים מסוימים. אבל באמת, מה הסיבה של אם לא היה לנו את זה, לא היה כל כך חסר לנו. מכיוון שבאנו ממקום שזה היה לנו, וזה היה לנו בשלמות, שאנחנו אפילו לא יכולים להבין מה היה השלמות של למעלה בעולם הזה, כי גם בעולם הזה, אם יש לאדם את הכל,
אוהבים אותו, מעריכים אותו ומכבדים אותו, הכל יש לו, זה אפילו לא אחד חלקי מיליארד ממה שהיה לנשמה למעלה, ומה שיהיה לעתיד לבוא לנשמה למעלה. לכן, תמיד בעולם הזה אנחנו נמצאים באיזשהו מקום של חסרון. אז איך אנחנו מתמודדים עם זה? אם אנחנו אומרים שזה חסרון, אז איך אנחנו מתמודדים עם זה? יש בחינה אחת של התמודדות, שזה בעצם אנחנו לומדים לקבל את הדבר הזה. כן, בעולם הזה אין שלמות. לא יש שלמות של הערכה, לא יש שלמות של אהבה. אבל למה שנקבל את זה? מה הסיבה שנקבל את זה? טוב, אפשר להגיד שנקבל את זה כדי אחרת נתאבד, או נשתגע, או שניקח סמים, של לשכוח בכלל את המציאות. אז אנחנו לא רוצים ללכת בדרך הזאת. אז מה בעצם העומק של הדבר לקבל את זה? העומק של הסיבה שנסכים עם זה בשלמות, הכוונה עם השלמה פנימית, זה שנבין שכך השם רצה. וזה הבנייה שלנו, וזה העבודה שלנו, שאנחנו, כן, אנחנו נעבור את הדרך הזאת, וזה לא קל, כי במקום שמאוד שמחו ואהבו והעריכו את האדם, ופתאום הוא יגיע למקום שהוא מרגיש שרק מבזים אותו ושונאים אותו, ודאי שהאדם יסבול מאוד. וזה עוד מעט ביחס למה שהנשמה עוברת מלמעלה לכאן. אבל ברגע שאנחנו מבינים, זה גוף מה שהשם רצה. זה היה חלק מבריאת העולם, שאנחנו נעבור את הניסיונות האלה, נעבור את הקשיים האלה, נעבור את ההתמודדויות האלה, ונקבל על עצמנו, נקבל על עצמנו את זה. למה נקבל על עצמנו את זה? כי ככה השם רצה. זה הסיבה שאנחנו מקבלים על עצמנו את זה. הצדיקים הגדולים, היה להם שמחה מאוד גדולה גם בעולם הזה. למה? מדוע? כי הם ידעו שהם עושים את רצונו של השם. הם חיו בתוכם מאוד את הנקודה הזאת שהם ידעו שזה רצון השם, ולכן הם בעצם, כי ברגע שאדם לא מתחבר עם הנקודה, זה מה שהשם רצה, הוא לא יכול להיות באמת בשמחה אמיתית. אז כל שמחה בעולם הזה היא שמחה חולפת. זה כמו שאדם ייקח איזה כדור שמצחיק אותו, שמעלה אותו לאיזה גלקסיה. בסדר, אז כל עוד תחת ההשפעה של הכדור, הוא יהיה בגלקסיה. אז אולי שם זה גלקסיה של שמחה. אבל השמחה האמיתית זה רק שאדם יודע, כן, מה שאני עובר בעולם הזה, הצער, ההתמודדות, המלחמה, זה רצונו של השם. זה ההשלמה בעצם, זה בעצם ההשלמה של האדם בעולם הזה. כשהשם רוצה את הדבר הזה. בתוך זה, שהשם רוצה, ודאי שהוא רוצה את זה לטובתנו. על ידי זה בעצם יהיה אחר כך, אחרי 120 שנה, יהיה קרבה ושלמות הרבה יותר גדולה בגלל שעברנו את המקום הזה. זה למעשה הקבלה שלנו בעולם הזה. לאחר מכן אנחנו עולים לדעת. הדעת, מה תפקיד הדעת? הדעת יש לה כמה תפקידים. אחד, זה לעשות גבולות למחשבה. זאת אומרת, בתוך אחד מהכוחות הפנימיים שיש במחשבה שלנו, זה לעשות גבול למחשבה. כשאתה מתחיל לחשוב על נושא מסוים, הוא ידע, עד כאן אני חושב, זה מה שאני יכול להבין, זה מה שאני יכול, ואז הוא יודע, הוא יכול להפסיק את זה. זאת אומרת, הוא יכול לחשוב או לא לחשוב. לכן יש כזה דבר שנקרא מחשבה כפייתית. מה זה מחשבה כפייתית? שאדם לא יכול, לא יכול להפסיק. הוא חושב על נושא מסוים, הוא לא יכול להפסיק לחשוב על הדבר הזה. מדוע? מדוע? כי הגבולות של המחשבה נפרצו. למה הם נפרצו? אז כתוב בספרים הקדושים דבר נורא. כשאדם פורץ את גבולות היסוד, זה פורץ את כל הקומה עד למעלה. בעצם, לפי פגם הברית, זה לא שאדם יש לו ניסיונות, זה לא פגם הברית. ניסיונות זה חלק מהמציאות של החיים, של העולם שלנו. הפגם הברית זה שאדם חי בהפקרות. הכוונה, כל המרבה, הרי זה משובח וזה מצווה, הכוונה לחיות בדרך של תאוות הגשמיות. זה נקרא הפקרות. אבל אם אדם יש לו תאוות, למי אין תאוות? למי לא מתמודד עם זה? כל אחד, לפי בחינתו, אחד יותר, אחד פחות, אבל ודאי שיש מלחמה גדולה. כל עוד האדם נלחם, זה לא נקרא פגם היסוד. זה צריך לדעת כלל גדול. התיקון היסוד זה בעצם המלחמה. זה נקרא תיקון היסוד. אנחנו על ידי, לא על ידי ההצלחה, על ידי המלחמה. לכן הזוהר הקדוש כותב, מי זוכה לבת המלך, זה הכוונה לשכינה, לשלמות, מי זוכה לבת המלך? מי שאוחז כלי המלחמה בידיו. ובספרים הקדושים מדייקים, לא מי שמנצח, אלא מי זוכה לבת המלך?
מי שאוחז את כלי המלחמה בידיו, הכוונה מי שנלחם. ברגע שאדם נלחם, אז הוא זוכה בעצם ללכת בדרך של תיקון היסוד. לכן, ברוך השם, שאדם מתעורר ביראת שמיים, אז הוא אפילו שהוא עוד לא צדיק הכי גדול בעולם, אבל הוא כבר נלחם, הוא כבר נמצא בתוך המקום של המלחמה. המלחמה היא בונה, היא בונה גדרים, גבולות, סייגים, והגבולות והגדרים והסייגים שיש ביסוד עולים לתפארת, ואז הם עושים גדרים בעולם הרגשי, ואז הם עולים לדעת, והם עושים גבולות בדעת. וברגע שהאדם אין לו את הגבולות, מה שקורה, יש בזה כמובן הרבה דרגות, אבל פה זה בעצם כל העניין של המדמה. מכאן עד דמיונות, ברגע שנפרץ המתחיל, הגבולות של הדעת נשברים, האדם מהר מאוד מגיע לדמיונות. יש דמיונות שהם כבר ממש בעייתיים, קליניים, צריך כבר כדורים. אבל אנחנו לא מדברים על הבחינה הזאת. למעשה, לכל אחד מאיתנו יש דמיונות, כי עדיין אין לנו את הגבולות הנכונים בדעת, כי עדיין עוד לא תיקנו את היסוד. אז אנחנו צריך להתמודד עם זה. בדרך כלל, איפה אנחנו רואים הרבה פעמים את העניין של הדמיון, וזה כל זה בגלל שאין את הבירור הנכון של הדעת, איפה אנחנו רואים את זה הרבה פעמים? מישהו שאנחנו מכירים אותו, אולי זה בעבודה, אולי זה בבית, לא חייך אלינו היום לפי הרגלו שבכל יום. משהו, אני מרגיש שהשפתיים שלו לא באותה זווית שכל יום. הרבה פעמים, רק מהבחינה הזאת, הרבה פעמים אם נשים לב בתוכנו מה קורה, למה? הוא כועס עליי, הוא מקפיד עליי. למה הוא כועס עליי? זה לא בסדר שהוא כועס, הוא לא צודק בזה שהוא כועס עליי. עכשיו, מזה שהוא לא צודק, הוא כועס, והוא לא צודק שהוא כועס, אני עכשיו כועס עליו. כי מה פתאום הוא כועס עליי שלא בצדק? ואז, אתם יודעים כמה פעמים, אנחנו בתוך המחשבה שלנו מנהלים ויכוחים, שיחות, מלחמות, קרבות עם מישהו אחר, ובאמת, מה שהוא בכלל לא חייך, זה פשוט הוא, היה לו איזה צמצום בבית, לפני שהוא בא לעבודה, אשתו העירה לו איזה משהו שהציב אותו, אז הזווית של החיוך קצת השתנתה. זה בכלל לא קשור אליך, לא קשור אלינו בכלל הדבר הזה. למעשה, זה, אנחנו כל הזמן חווים את המציאות הזאת, שאנחנו מדמיינים לעצמנו דמיונות. הגבול של הדמיונות זה, שבכלל יש מציאות לעולם. זה כמובן כבר עבודה מאוד עמוקה. שיש מציאות לעולם, זה כבר דמיון. לדוגמה, לפעמים אנשים, גם יראי שמיים, תלמידי חכמים, מה הממשלה הזאת עושה לנו, ואיזה כעסי, ואיזה הקפדות. זה שלהסתכל על הממשלה הזאת, השם ירחם מי ומים וכן הלאה, זה נכון, מסכימים שיש מקום להסתכל על זה. אבל אם אנחנו לוקחים אל הלב את הדבר הזה, מה אנחנו צריכים באמת לקחת ללב? מה, המציאות? מה שלמה המלך אומר, לב מלאכים ואוזנים ביד השם. אם גוזרים עלינו כאלה גזרות, איתם יש לנו באמת בעיה. יש לנו בעיה עם בורא עולם, לא איתם. כמו שהרבה פעמים אמרנו, ששיחות שלום, שהתחילו ב-91, השיחות השלום, מה הייתה הטעות של השיחות השלום? בסדר, אתם רוצים לדבר עם הערבים? למה לא? היום הייתי אצל הרב, הוא אמר לי, מה, יש ערבים חמודים, נחמדים, איזה צדיקים, אז אולי יש ערבים נחמדים וצדיקים, אז אפשר לדבר איתם שיחות שלום, אבל מה זה שייך לדבר שיחות שלום איתם, אם לא עושים שיחות שלום עם בורא עולם? אם אנחנו לא בעצם הולכים איך קראו לפגישה הראשונה, איפה זה היה שם, באירופה באיזשהו מקום, היה איזה כינוס ראשון, אוסלו, שיחות אוסלו, ומה, הלכו לאוסלו. בסדר, אתה רוצה להיפגש באוסלו, למה לא? אולי זה מקום נחמד, איזה גביר נחמד שם. היה קיץ, אז היה נעים שם. אבל לפני זה תלך לשדה, תעשה שעה התבודדות. תעשה שלום עם הקדוש ברוך הוא. זה בחינה, הבירור המדמה, גם מגיע עד לפה. זאת אומרת, זה בהרבה רובדים, הרבה בחינות, יש לנו זה בירור המדמה, ובירור המדמה זה בעצם פגם בדעת. זה פגם בדעת. ואם אנחנו נתבונן עוד קצת לעומק הדבר, אנחנו נראה שאנחנו בעצם חיים את מציאות העולם מחשבתית ורגשית הרבה יותר מאשר מציאות הבורא. מרגישים את מציאות העולם הרבה יותר מאשר אנחנו מרגישים את מציאות הבורא. הרב דסלר כותב בספר מכתב מאליהו, זה הדמיון שבתוכנו.
כי באמת המציאות האמיתי זה רק בורא עולם, והשאר זה מלבושים שלו, דרכים שהוא עוזר לנו להגיע לתיקון שלנו. אבל אנחנו מתייחסים למלבושים, והרבה פעמים לא מתייחסים בעצם לנשמה של המלבושים, מה שמניע את המלבושים. וכמו שאנחנו לא מאמינים שיום הכיפורים זה יום כפרת עוונות, ברוך השם, אדם שומר תורה ומצוות, ודאי שמאמין בזה. יכול להיות שאפילו יודע כמה דברי תורה והלכות להגיד על הדבר הזה. וביום, ברגע שחותמים, חותמים אותנו לחיים טובים ולארוכים, תפילת נעילה, שזה השלמות, זה המקום הכי גבוה ביום הכיפורים, אז מרגישים יראת שמיים, גם הרב בבית כנסת דורש בענייני היראה, לעורר את הלב שלנו. ברוך השם, זה דבר נפלא. בואו נשווה את היראה שיש לנו בתפילת נעילה של יום כיפורים, ליראה אם היינו רואים איזה שתי דוברמנים בגובה של מטר, בשתיים בלילה לבד, ורצים לקראתנו, בואו נשווה את היראה הזאת מול היראה הזאת. אז צריך להתפלל שיהיה לנו אחד חלקי 10,000 מיראת הכלבים, נזכה לתפילת נעילה של יום הכיפורים. זאת אומרת, זה למעשה השורש, זה המדמה, זה הנקודה של המדמה. יש אחר כך, זה כבר מעל הדעת, מעל הדעת. עוד דבר אחד בפגם של הדעת, זה תפקיד שהדעת תפקידה לחבר את המוח עם הלב, זאת אומרת להעביר לעולם הרגשי מה שאנחנו יודעים במוח. וגם זה אחד מפגמי הדעת, זה לראות עד כמה יש פער וניתוק בין העולם השכלי שלנו לבין העולם הרגשי שלנו. אדם ילמד 10 דקות, רבע שעה, דבר חסידות, את הבעל שם טוב שאומר על תפילת 18. מה זה תפילת 18? אנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא נוכח, אנחנו עולים לעולם האצילות, הנשמה שלנו נמצאת במקום מאוד גבוה, הקדוש ברוך הוא מאזין לכל מילה ומילה שאנחנו אומרים. אפשר ללמוד את זה ב10 דקות, את היסודות האלה? פשטות כן. איך יכול להיות שרבע שעה אחרי זה, נעמוד בתפילת 18, ואולי פעמיים שלוש בתוך התפילה נזכור בכלל שאנחנו מתפללים בתפילת 18. סוגרים את החשבון בבנק, את המריבה עם האישה, עם החבר, חינוך הילדים, את כל הבעיות אנחנו פותרים. למה יהודי הוא מאוד חריף במסחר? כי הוא מתפלל 18 שלוש פעמים ביום. כל החשבונות הכלכליים המסחרים עוברים במהירות הבזק. היצר אומר, תחשוב על זה, לא אכפת תרוויח קצת כסף, רק אל תדבר עם השם. אז זה עובר. אבל איך זה יכול להיות שמצד אחד אנחנו מאמינים, יודעים, מבינים, יכולים גם לחזק מישהו אחר. תפילת 18, אתה עומד בעולם האצילות, אתה מדבר עם השם. רבע שעה אחרי זה, נתפלל 18, בכלל שנשכח את כל זה. מה הסיבה? הפער בין המוח ללב, בין המחשבה לבין העולם הרגשי שבתוכנו. החיבור בין המוח ללב, זה נקרא בעצם הדעת. וכל האחיזה של עץ הרע זה בגלל שזה לא נקי, הצינור בין המוח ללב. כי אם זה נקי, ברגע שהיינו עומדים תפילת 18 היינו רועדים, היינו מרגישים מיראת שמיים עד כדי רעדה. לאיפה הגענו? באיזה מקום אנחנו נמצאים? היינו מניחים תפילין, היינו מרגישים את השמחה הכי גדולה שיכולה להיות בבריאה. מכל מצווה, זה נקרא חיבור בין המוח לבין הלב. עיקר התיקון זה בנקודה הזאת. בחיבור בין המוח וללב, זה עיקר בעצם העבודה שלנו, וכל האחיזה של היצר הרע אפשרית בגלל פגם הדעת. לכן אנחנו רואים שגם איך נקרא החטא הראשון, שממנו בעצם כל החטאים וכל העבודה, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. אל תסגור את המעבר בין המוח ללב, ואז ייווצר הרע. ברגע שתסגור, תאכל מזה, זה ייווצר הרע. אז זה עוד תחינה. אז בדעת יש גם את הגבולות הנכונים של המחשבה, וגם את המעבר, להעביר מהמוח אל הלב. שיבוא משיח צדקנו, ייקח עוד קצת זמן, עד שלאט לאט יזכך את העולם. אבל מה זה בעולם התיקון? עולם התיקון, אין פער בין המוח ללב. מה שאדם יודע, הוא מיד מרגיש את זה בלב. למשל, הוא יודע, יש עכשיו, יהיה תפילה, יהיה תפילות, שמשיח צדקנו יבוא, אבל אז נעמוד, יהיה בית מקדש, נקריב קורבנות, נתפלל, ואז נבין מה זה תפילה. אנחנו יודעים, עכשיו אנחנו עומדים בתפילה 18, פתאום אנחנו נרגיש את כל העולמות נפתחים. כי הידיעה השכלית מיד תאיר לתוך הלב שלנו. אז זה עוד בחינה שנקרא העניין של הדעת. מעל הדעת יש את הכתר. הכתר זה נקרא סוד הביטול. סוד הביטול, שהסוד הביטול זה
לאחד, לאחד, לייחד, לאחד, ולהתקלל עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו כרגע, יש לנו בפנימיות, בפנימיות תחושה של נפרדים. כמו שכתוב, שכתוב בקהלת, לתאווה יבקש נפרד. התאווה, זה שוב, היסוד עולה עד הכתר, התאווה יוצרת נפרדות, הרגשה של נפרדות מהקדוש ברוך הוא, וזה כמובן כבר זה מעלה מאוד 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 גדולה, אי אפשר לתקן אותה בשלמות בעולם הזה. זה נקרא שכל אדם, לכן כי אפרת ואל אפרת שוב, כדי לתקן את המידה הזאת בשלמות, זאת הנקודה של הכתר, זאת נקודת הביטול לקדוש ברוך הוא. אנחנו היום אפילו לא יודעים מה זה נקרא נקודת התיקון השלם של הכתר. בן נוערי כותב שיש מושג בבריאה שנקרא ניצוץ בורא וניצוץ נברא. לעשות איחוד בין ניצוץ בורא לניצוץ נברא, זאת אומרת, זה האחדות השלמה ביותר שהנשמה יכולה לקבל בקרבת השם, אבל, והיא עדיין בחינה של נברא ונפרד. כי אם הנשמה כבר מתקללת לגמרי בשם, מי יקבל את השכר, מי יקבל את התענוג. אז חייב שהנשמה לא מתבטלת מלהיות נפרד, והיא נכללת בשלמות עם הקדוש ברוך הוא. זה, היום אי אפשר להבין את זה, וגם זה עבודה בדרך כלל של צדיקים מאוד מאוד גדולים, הנקודה הזאת של הבחינה של הכתר. אז כל הקומה הזאת, למעשה זה כולל את כל העבודה שלנו בעולם הזה, אבל התחלנו מהיסוד, דילגנו. בעצם, התחלנו מהיסוד, דילגנו על המלכות. ובאמת, כל הקומה עומדת על מידת המלכות. מידת המלכות זה, למעשה, בהמשך רבנו אומר שעניין המלכות זה האמונה. האמונה הזאת אומרת, ההתחלה של כל העבודה זה לקבל שיש בורא לעולם, ואנחנו צריכים לעבוד אותו, והעבודה אליו זה דרך התורה. עכשיו, פה זה אדם, יש כל מיני השגות שאפשר בדרכים אחרות, האדם קשה לו, יש מצוות, אולי יש דברים שאדם קשה לו לעשות, בסדר, לכל אחד קשה. קשה לך זה בסדר, זה לגיטימי. רק יש יצרה שאומר, אם קשה לך, יכול להיות שזה לא אמת. זאת אומרת, אז יש עבודה אחרת. אז זה צריך לדעת שהמלכות, תיקון המלכות, תיקון האמונה, זה שלא הכל אנחנו יכולים לקיים, זה מובן. אנחנו נמצאים בעולם הזה, בעולם העשייה, יש יצרה, יש מלחמה, יש התמודדות. בסדר, אנחנו לא מתיישבים, אבל לאט לאט, לא, גם לא לקפוץ יותר מדי. אבל לדעת, אין דרך להתקרב לקדוש ברוך הוא, אלא דרך התורה והמצוות. זאת אומרת, גם אם אני עדיין לא מקיים אותם, לא לשנות את זה. כי יכול להיות מצב, שזה בעצם השורש של הכפירה, זה שלפעמים אדם רואה, קשה לי בדברים מסוימים. לפעמים קשה לי לעשות, לפעמים קשה לי להתגבר על תאוות שלי. אז אם קשה לי מאוד מאוד להתגבר על התאוות שלי, כנראה שאין בעיה, אפשר להתקרב לקדוש ברוך הוא גם עם התאוות האלה. אז זה צריך לדעת. האמונה זה לקבל את המלכות של השם, ולדעת שיש בורא לעולם שאנחנו צריכים להתקרב אליו, והיסוד שאי אפשר שלא על ידי תורה ומצוות. התורה והמצוות זה הדרך שהקדוש ברוך הוא בעצם הכין לנו בבריאה להתקרב אליו. והיו במשך הדורות הרבה פעמים היה כל מיני דעות של כפירה, של טעויות בכל מיני רמות בנקודה הזאת. בגלל שקשה, אז הבינו, בסדר, אז עושים דברים אחרים. אז יש דרך אחרת כרה. לא. לא, לא, אף אחד לא אמר שזה קל, אבל אין דרך אחרת. זה אדם בתפילין, לדוגמה, בתפילין, אדם מקבל מוכין. על ידי התפילין, למען תהיה תורת השם בפיך. וכתוב בספרי המקובלים, כתוב שהכוונות של התפילין זה להמשיך מוכין. עכשיו אדם יגיד, רגע, אני רואה את הכוונות, יש פה שמות קדושים, אני אכוון, ומקסימום התפילין פסולות, אז מה, חסר עוקץ ביוד, מה, בגלל זה אני לא אקבל את המוחין, את כל השפע של התפילין אני לא אקבל, בסך הכל, אתם יודעים כמה אותיות יש בתפילין, זה למעלה, זה אלפים של אותיות, האותיות הם נמדדים בתפילין, ויוד, מה זה, עוד קטנה, חסר עוקץ, עוקץ ביוד, איזה אולי הרגל קצת קטועה. בגלל זה אני לא אקבל את כל המוחין, אתה רוצה להגיד שהקדוש ברוך הוא מדגדק על הקוצו של יוד, הקוצו של יוד הזה, אני אעשה את כל כוונות, רבנו הארי והרשש והמקובלים, עם התפילין האלה, ואני לא חושש. מה ההלכה? הוא בערך בכלל לבטלה.
כן, הקדוש ברוך הוא מקפיד על קוצו של יוד. נתנו את זה כדוגמה לדעת שזה לא, זה לא בבחירה שלנו, זה בעצם הדרך. לכן העניין של המלכות, העניין של המלכות של השם, זה לדעת שיש בורא לעולם, והחיות האמיתית והכי שלמה שלנו זה רק בקשר ובהתחברות איתו, וזה תפקידנו בעולם הזה, וזה נעשה על ידי, על ידי התורה והמצוות ומה שהצדיקים מלמדים אותנו. רק במלכות יש קושי מאוד גדול, ואחד הקשיים של המלכות זה מידת הכבדות הלב. הכבדות הלב מאוד מאוד מקשה, מאוד מאוד מקשה. כי אדם יכול להגיד, אני, כן, אני רוצה לקום בנץ, אבל כמו שאמרנו פעם, הוא התעורר, ואז הוא קיבל מוכין שגם בשבע אפשר להתפלל, בשבע הוא הבין שגם בשמונה אפשר להתפלל, בשמונה הוא אמר, אין שום בעיה להתפלל, בתשע הוא אמר, אני יכול להגיד קריאת שמע במיטה, בזה, בזמן של הגאון מווילנה, אבל אפשר להתפלל עד חצות היום, ויש מתירים גם אחרי חצות היום להתפלל, יש דעות בהלכה, מי אמר שאי אפשר לסמוך עליהם, אז למה הוא לא קם בנץ? כבדות הלב. זה הכבדות, שאין לנו, אין לנו חשק, אין לנו כוח, בפרט בדור שלנו, שיש כבדות מאוד מאוד גדולה, מאוד מאוד גדולה. זה העקבית הדמשיכה, זה הנשיכה של הנחש בעקב, זה בעצם העומס הנפשי הזה, הכבדות הנפשית הזאת, אין כוח לעשות, אין כוח לעשות שום דבר. ובאמת, היינו במצב כזה, ש... לולי חסדי השם, באמת לא היינו יכולים להרים יד ורגל בקדושה. העזרה שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו זה על ידי הצדיק. הצדיק עוזר לנו בנקודה הזאת. לכן העניין של הצדיק זה נקרא בזוהר הקדוש אנפי שכינתה. הוא מעורר אותנו, נותן לנו כוחות להתעורר, לקום על הרגליים, גם במצבים הכי מדוכדכים, הכי חשוכים שאנחנו נמצאים. לכן היסוד, כל הקומה מתחילה מהמלכות. ולהתחיל את עבודת המלכות בדורות שלנו זה על ידי התקשרות עם הצדיקים. כי הצדיקים, כמו שאמרנו, כתוב בפסיקתא דרב כהנא, שהמשיח יגיד לעם ישראל, השיר הידוע, בשעה שמלך המשיח בא, עומדות היו רגליו על גג בית המקדש, הוא משמיע לישראל, הנביא מנביא, מגיע זמן גאולתכם. ואם אין אתם מאמינים, רואים פה פלא גדול, באמת בפסיקתא. רואים, יש משיח, יש בית מקדש, המשיח עומד על גג בית המקדש, ואומר לנו שהגיע זמן גאולה, ויכול להיות שלא נאמין לזה. עד כדי כך התאיה יכולה להיות גדולה. אבל מה אומר משיח לעם ישראל? מה הראיה שבאה הגאולה? ראו באורי שזורח. זאת אומרת, זה העניין של הצדיק, שזה אורי זורח. הוא מאיר לנו, מה זה האור שלו שהוא זורח? הוא לא, זה לא נושא חשמלי, זה לא עניין של איזה פלורסן. זה הכוונה אור רוחני שהוא מעורר אותנו לרצות, לקום על הרגליים, להתעורר שוב פעם, נפלנו, קמנו, לסבול את כל הכבדות שאנחנו עוברים, זה לסבול את זה, זה ראו באורי שזורח, זה הכוונה. עכשיו נגיד לסיום... להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.